נתניהו לא רוצה ממשלה. נתניהו רוצה להגיע ליום חמישי. הוא רוצה להגיע מחר ולקבל 61 חתימות ולהחליף את היושב ראש ועדה מסדרת. ואז כל הקלפים כולם אצלו ביד. ואז הוא יחפש וימצא תירוץ. יהיה לו שבועיים לחפש תירוץ. למה לקחת את מדינת ישראל למערכת בחירות רביעית? וכך יהיה. ואני פונה מכאן ליושב ראש כנסת בנימין גנץ, שהוא גם יושב ראש כחול לבן, תחשוב טוב מה שאתה עושה מחר, לפני שאתה מעביר ונותן 61 חתימות, לפני שאתה מעביר רשות ועדה מסדרת לנציג הליכוד.